שלום לכולם. בימים האלה כולנו מתפעלים על החיילים שלא יהרגו, בייחוד עכשיו לפני הכניסה לעזה. ונשאלת השאלה על מה בדיוק צריך להתפלל. אני צריך לפרט בתפילה מה אנחנו רוצים בדיוק. האם סתם לשמור על החיילים שלנו, שלא יהרגו הרבה חיילים? על מה אנחנו בדיוק צריכים להתפלל? אז התשובה היא ניתנה בפורים. בפורים עם ישראל נלחם באויביהם, וכתוב ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב ואובדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. אבל זה השלב ראשון. אבל לפני זה, אחרי זה מה קרה? כתוב נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרגו בשונאיהם 75,000. 75,000 נהרגו הם. 75,000 איש, והיהודי אחד לא נהרג. למה? כי לא בחי ולא בכוח, כי ברוחי אמר השם. צריך לעורר את מרדכי ואסתר. צריך לעורר את נשמתם. על ידי שנאמר פרק תהילים כ"ב, נעורר את נשמתם ונבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה לנו נס פורים מחדש. שנהרוג בהם, שלא ייהרג אפילו חייל אחד, וזה אפשרי, והנס הזה יכול לחזור על עצמו, ועל זה צריך להתפלל. לא צריך בשביל זה ללכת לבית כנסת, ולא צריך בשביל זה שום דבר. צריך להתפלל כל אחד בנפשו, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם תעשה לנו נס פורים, שלא ייהרג ממנו אפילו חייל אחד, כמו שהיה בפורים עצמו. וזה אבל נהפוך הוא, אשר שתו היהודים המה בשונאיהם. יום טוב לכולם.